היי, אני חוף צ'פנה. גדלתי והתבגרתי בשבט העוגן. זה הפך להיות הבית השני שלי. שם כל החברים הכי טובים שלי וכל החוויות הכי משמעותיות שלי. כל ימי שלישי וחמישי אני מעבירה בשבט. בשנים שעברו הייתי חניכה שעוברת פעולות. עם הזמן הפכתי להיות בעצמי מדריכה. זה לא מקום שלהם. למרות הקושי שיש בתפקיד, זה נותן לי תחושה של סיפוק עצמי, ואני מרגישה משמעותית ושאני באמת יכולה לשנות ולהשפיע. כרגע אני מדריכה 6 בנות בגילאים 14-15 עם עוד חבר טוב שלי. הצופים ממלאים אותי ומלמדים אותי ערכים חשובים. אני חושבת שבלי הצופים הייתי ילדה אחרת לגמרי. Okay,